עשה לך משהו? נוני, עשה לך משהו בפריז? אישה עובדת הספיק לעבור בפסטיבלים מסביב לעולם לפני שהגיעה הביתה להקרנות בבתי הקולנוע בישראל. בלוס אנג'לס טיימס נכתב עליו, בעוד הוליווד טרם יצרה סרט שמשקף את עידן מיטו, ישראל כבר הקדימה אותה בסרט קולע בנושא. מה שמאוד עניין אותי בסרט הזה, שזה לא בתעשיית הבידור, והיא לא יכולה להתראיין, אין לה את הכוח הזה. היא כלואה בתוך עולם, שגם אם היא תעשה משהו, מה שלא בטוח שהיא יכולה בכלל להתלונן, היא אחר כך רוצה ללכת ולעבוד במקום אחר, וכבר הכירו אותה בתור זאת שהתלוננה, זה מאוד מאוד מסובך. הסרט מספר את סיפורן של שלוש דמויות. במרכזו ניצבת אורנה, אישה ששואפת לקריירה בעלת משמעות, וצריכה לפרנס את הבית שלה. משני צידיה עומדים הבוס שלה, שמגלה מנשה נוי, והוא מהלך על התחום האפור עד שחור של ההטרדות המיניות במקום העבודה, ובן זוגה בגילומו של אושרי כהן, הנאלץ להתמודד עם מה שעובר עליה, ולא בדיוק יודע איך. אני עברתי משהו די דומה. עם, לא אגיד מי, אבל איזושהי חברה שהייתה לי לפני כמה שנים, שגם עברה משהו כזה דומה. לא הצלחתי להיות הגבר ראוי שפשוט בא ואומר, אנחנו ננקום בו ואנחנו נראה לו מה זה, ואל תהיי חזקה וזה. אלא באמת, אני זוכר, לפי השאלות ששאלתי אותה, הן היו שאלות כאלה של, למה הוא ראה לנכון שהוא יכול לעשות את זה מולך? עופר, בני. נעים מאוד. בכל סרט יש את המשפט אחד שהוא ה-DNA של כל הדמות, של כל התפקיד ושל כל הזה מבחינתי. וזה היה פה בסרט, אם לא היית רוצה כלום, לא היה קורה כלום. כן. ואתמול גם ב... כן, אתמול זה היה מדהים בהקרנה. אתמול בפרימיירה פתאום כל הקהל עשה כזה... זה מה שהידד, זה היה כזה... כן. אני בואה שישבים. לנעליו של בני, הבוס הגדול של חברת הנדלה, נכנס מנשה נוי. הוא מתברר שלא היה פשוט כל כך ללהק את התפקיד הזה. אנחנו בחברה רואים בדמות של מטריד מינית בושה הרבה יותר גדולה מאשר שחקן שמגלם רוצח. די מהר הבנתי שכנראה למנה שאין מה להסתיר. כי אילו היה לו מה להסתיר, זה לא היה רעיון כל כך טוב לגלם את הדמות הזאת. אורנה, תסתכלי עליי. אני מפחיד אותך. המציאות והחיים עשו אותו קצת אטום. הוא גם לא מבין שזה לא בדיחה. הוא חושב שזה בדיחה. הוא גם לא מבדיל בין חיזור לבין חדירה. הסרט יוצא הערב לבתי הקולנוע, ואם לשפוט לפי הקרנות הטרום בכורה, הוא מצליח לייצר דיון כבר בזמן הצפייה. זה מה שמיכל מאוד הצליחה לייצר פה, את התחושות ואת מה שאנחנו כל הזמן שומעים מסביבנו. אז למה היא לא אמרה, אז למה היא לא התלוננה, אז למה היא לא דיברה על זה מההתחלה, אז למה היא לא עזבה. יש לך איזו חצאית יפה? מה, משהו ארוך שיצנו? גם, אבל שיהיה כזה מדליק. מתחיל ב... הוא מחמילה לשיער, ואומר לתלבשי משהו כזה נחמד וכזה. זה הולך וגדל וגדל וגדל, אז גם דרמטית יש איזה מתח כזה, כאילו כמו חשמל סטטי כזה. עוד פעם ועוד פעם גברים אומרים לי, וזה הכי מרגש. אומר לי, ככה נשים מרגישות. אף פעם לא חשבתי על זה. גם אם לא כולם מרוצים מהקצב, לקחי מיטו נלמדים כל הזמן. וסצנות ידועות לשמצה, כמו סצנת האונס של גילה אלמגור במלכת הכביש, או מריה שרייבר בטנגו האחרון בפריז, זה כבר לא משהו שיכול לקרות היום. דיברנו על זה כמו שמדברים, על כל סצנה. כלומר, כל מגע בחזה, או הרמה של חצאית, אמרנו, צריך, לא צריך. הוא היה מאוד לחוץ. הוא אומר כל הזמן, תגידי לי, אבל תגידי לי, אבל אם משהו קורה, אז תגידי, מנשה, תעצרי את הסצנה, תעצרי, פשוט זה, אני לא רוצה, ואז טוב, אז פה אני לא אגע, אז פה, שהייתי צריכה להגיד לו, מנשה, די, תשחרר, פשוט תעשה את הדבר, אנחנו יודעים מה צריך לעשות, הכל בסדר, בוא נשחק. אני חייבת שכתוב לי מכתב המלצה, אני רוצה ללכת. המלצה? את עושה צחוק? בני, אני חייבת מכתב המלצה. בלי המלצה ממך, אין לי עבודה בתחום, ואני חייבת לעבוד. אורנה. שום המלצה. תחשבי על מה שהצעתי לך, אני מחכה לה. בארצות הברית שאלו אותי אנשים בקהלים, אמרו לי, למה היא לא שורפת לו את המגדל? כאילו, אמרת להם, זה לא הוליווד, חברים, מה לעשות? זה סרט ריאליסטי. לא עלה בדאטה. אז הוא סוף הרי הסוף, הוא ריאליסטי, אבל אני חושבת שהוא סוף שיש בו תקווה. אני מקווה, אני מקווה.